עולה על אוטובוס מספר אחד, נרדם לרגע, מתעורר באוטובוס הממוזג. יושב העם, אני רואה רופא עם תואר מדופלם, קליים הינו מצטן, ואיש אחד קדוש. וגם יושב שם הקצין מחיל המלחמות והמשורר המעציב את כל בני עמו, ושני זקנים מנומנמים וילד עם פנס ביד בגלל החושך. ויש הרבה, עוד יש הרבה של הנסיעה זאת עולים, משל ההיא ששרה בטקסי האבל הגדולים, וזה שמאגרות הבנק לקח לעצמו במזומן, ואלה שנתנו לו. ושני זקנים מנומנמים בגלל הטלטולים, חוזרים כמו טייפ על המילים ששרו פעם בנורים. וההוא כן שאגב לא נראה כמו גנב, אז איך תקראו לו? כולם חוזרים למקום הפשע, לא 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 לא, קרקס נוסע בתוך גשר, לא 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 לא, הם זועקים תפתח את הרדיו, רוצים לדעת איך נשמע שיר אחרון שלך. חוזרים למקום הפשע, לא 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 לא, תזכור את המיזוג שם, תפתח את החימום. חוזרים למקום הפשע, חוזרים למקום הפשע, באוטובוס מספר גם ל-20, גם ל-30 צורכים בסטריאו, לא לעבור, נתלים על ברזלים, נהרגים בשביל טיפת כבוד. והחום שבקשישים יש בולגריה טור נשים, שר שני קולות רעד, ורק אחד זה הנהג כאילו עצומות עיניו, אולי יודע מה שהוא לנוסעים כמעליו. תלויים הכוכבים והמפות והרופים של אוטובוס מספר אחד. הם חוזרים מקום הפשע, לא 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 לא, קרקס נפסה בתוך קשר, לא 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 לא, הם צועקים צועקים איתם לרדיו, רוצים לדעת מה נשמע מערכה קטנה. חוזרים במקום הפשע, לא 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 לא, תזכור תזכור את המיזוג שם, תפתח תפתח את הנחימים. הם חוזרים במקום הפשע, הם חוזרים במקום הפשע, אוטובוס מספר אחד. אני עולה על אוטובוס מספר אחד, נרדם לרגע מתעורר באוטובוס הממוזג. יושב העם, אני רואה רופא עם תואר מדופלם, קליים הינו מוצתן, איש אחד קדוש. עולה על אוטובוס מספר אחד, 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 אוטובוס מספר אחד.
אם יהיה פה מחר, צד שלי אליי, בא בתשע, וואו.